אצל מי האדם עובד ללא ימי חופשה, ללא ימי מחלה, ללא שביתות, ללא יכולת לשבות, ללא יכולת להתלונן, ללא יכולת להגיש ערעור, ללא שום דבר. אצל מי האדם עובד? אצל הרצון שלו. כי לכל אדם ואדם יש רצון. והאדם כל יום כל היום עובד אצל הרצון שלו. האדם עובד אצל הרצון, זאת אומרת, מה שהוא רוצה הוא עושה. הרצון אומר לך לעשות, אתה עושה. אף אחד בעולם לא יכול להתנגד למה שהוא רוצה. אף אחד בעולם לא יכול לעשות אחרת ממה שהוא רוצה. ואם יש לך רצון לעשות משהו, נגיד מנם יש לו רצון לעשן, והוא לא מעשן, זה לא בגלל שהוא יתגבר על הרצון שלו, זה בגלל שהיה לו רצון אחר שהיה יותר חזק מהרצון לעשן. זאת אומרת, בכל מקרה, בסופו של דבר, האדם עושה את מה שהוא רוצה. האדם לא יכול להתנגד למה שהוא רוצה. זאת אומרת, אם לדוגמה האדם רוצה, נגיד, לעשן, נניח, וזה כל מה שהוא רוצה, אז הוא יעשן. אבל אם האדם רוצה לעשן, ובתוך כדי זה יש לו עוד רצון לא לעשן, אז הוא לא יעשן, אבל בבטם לנו, בשורה התחתונה, האדם תמיד עושה את מה שהוא רוצה, והאדם 24 שעות ביממה עובד אצל הרצון שלו. וגם כשאדם ישן, כפי שכבר אמרנו כמה פעמים, גם אז האדם עובד. כי יש הרבה אנשים שקמים בבוקר עייפים, והעניין הוא שהאדם גם בשינה שלו עובד, כי האדם גם במשך השינה הוא עושה פעולות ורוצה רצונות, ואדם אף פעם לא נח. האדם 24 שעות ביממה רוצה ורוצה ורוצה, ועושה מאמצים להשיג את הרצון. עכשיו, ולמה הרצון הזה הוא הכי אכזרי בעולם, לצורך העניין בפרספקטיבה של האדם? למה הרצון הזה הוא הדבר הכי אכזרי בעולם? קודם כל, כי אין פה אפשרות לשבות, אין פה אפשרות לקחת הפסקה, אף אחד לא יכול להגיד, טוב, השעה הזאת אני לא רוצה כלום. אין דבר כזה השעה הזאת אתה לא רוצה כלום, תמיד יש לך איזה רצון כלשהו, תמיד אתה רוצה לחיות, אתה רוצה להיות קיים, אתה רוצה להיות בריא, תמיד האדם חווה רצון, אין מצב שבו אדם אומר, עכשיו אין לי שום רצון. אין דבר כזה, תמיד אדם רוצה איזה משהו. והבוס הזה, המעביד הזה, הוא מאוד אכזרי, כי יש פה עוד עניין. העניין הוא שאף פעם גם הוא לא נותן לאדם את המשכורת. זאת אומרת, לפחות שבן אדם עובד באיזה מקום עבודה, לפחות הוא מקבל משכורת בסוף החודש, בדרך כלל. אבל כאן מה שקורה אצל הרצון, שהרצון משקר את האדם. מה הוא משקר את האדם? הוא אומר לו, תקשיב, אם תעשה את זה ואת זה, תהיה מאושר. אם תצליח להשיג את זה ואת זה, תהיה מאושר. והאדם הולך כמו חמור ומתאמץ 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 להשיג את מה שהוא רוצה להשיג. ואז אחר כך שהוא משיג את הדבר הזה, אז הוא עוד פעם לא מאושר. והדבר הזה חוזר על עצמו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ומתאים את הבן אדם, מתאים אותו. ולמה מתאים אותו? כי אם האדם היה זוכר במחשבה ברורה וצלולה, שלא משנה מה הוא יעשה, הוא אף פעם לא יהיה מאושר, הדבר הזה היה מוריד לאדם את המוטיבציה לעשות. וזה לא בהכרח רע, כי אם האדם באמת לא היה רוצה שום דבר, אז הוא היה מאושר. הוא היה יכול להמשיך אפילו לעשות דברים, אבל מתוך תחושה של שלמות. הצרה מתחילה כשהאדם, מה קורה אצל האדם? האדם אומר, אוקיי, אז כל מה שאני אעשה אני לא יהיה מאושר, אז אין לי חשק לעשות. אבל האדם עדיין לא מרגיש טוב. זאת אומרת, גם בן אדם שאומר, אני הבנתי ששום דבר לא יוביל אותי לאושר, לכן אין לו בא לי על שום דבר. האדם הזה עדיין לא מאושר. למה הוא לא מאושר? כי בתוך תוכו הוא אומר, אולי בכל זאת שיש איזה משהו שאם אני אשיג אותו, אני כן אהיה מאושר. ולכן האדם לא מאושר. האדם לא מאושר לא בגלל שהוא הפסיק לרצות. האדם לא מאושר בגלל שבתוך תוכו הוא אומר, ואולי יש בכל זאת איזה משהו שאני לא יודע עליו, שאם אני אדע עליו, אני כן אהיה מאושר. זה העניין. זאת אומרת, הסבל נוצר מכך שהאדם ממשיך לרצות. אבל אם האדם היה בטוח במחשבה צלולה, כמו שהאדם יודע שהוא קיים, או אפילו יותר מזה, היה יודע שלא משנה מה שהוא יעשה, אף פעם הרצון שלו לא יתמלא, אוטומטית האדם היה משחרר לחץ והיה אוטומטית מסתדר. אבל לכן מה שקורה כאן זה שהרצון מטעה את האדם, כי הרצון תמיד אומר לאדם, תקשיב, אם תעשה את זה ואת זה תהיה מאושר, אם תשיג את זה ואת זה תהיה מאושר, אם תגדל תעלה לכיתה ב' תהיה מאושר, תתקדם לתיכון תהיה מאושר, תתגייס תהיה מאושר, תתחתן תהיה מאושר, תתגרש תהיה מאושר, תביא ילדים תהיה מאושר, ילדים עזבו את הבית תהיה מאושר, תמות תהיה מאושר. בכל מקרה, בין כך ובין כך, האדם לעולם לא מאושר. ואף אחד בעולם לא יכול להגיד שיש אפילו דבר אחד שכשהוא השיג אותו, הוא הפסיק לחפש את האושר. אין מציאות כזאת. כל בני האדם בעולם מחפשים את האושר, והם לעולם לא מאושרים. והעניין, אם אנחנו הולכים למשל, העניין הוא די פשוט. כל אחד ואחד מבני האדם בעולם, הוא פעם היה מלך. מה זה מלך? נסביר אחר כך. אבל הראינו שכל אחד, או לצורך העניין נסביר מלך,
מייצג את המקום שבו הכל טוב. מה זה מלך? מה ההבדל בין מלך לעבד? מלך זה מישהו שטוב לו, עבד זה מישהו שרע לו, מישהו שעובד, עובד, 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 ורע לו. ומלך הוא מולך, הוא שולט, הוא בוחר, הוא מחליט מה לעשות. וכל אחד ואחד מבני האדם בעולם, היה לו, או יש לו כרגע בו זמנית, יש לו כרגע פרספקטיבה שבה הוא מלך. האדם עצמו הוא מלך. מה זאת אומרת מלך? יש, האדם יכול להתחבר למשהו תודעתי בתוכו, שכשהוא יתחבר אליו, הוא יחווה שהוא מלך. הוא מנהל, הוא מחליט, הוא בוחר מה יקרה. רק הוא בוחר מה יקרה בחיים שלו, הוא בוחר גם מה יקרה במציאות. כל דבר מדבר, אתה המלך בכבודך ובעצמך. והעניין הוא שהאדם, מסיבות כאלה ואחרות, נכנס לדמיון, ובדמיון הוא מדמיין שהוא עבד. והאדם עובד ועובד ועובד ומתאמץ ומתאמץ ומתאמץ, והוא גם כן אף פעם לא מרוצה, כי מלא אם לפחות היית מרוצה מתישהו. אבל לא משנה מה שאדם עושה, תמיד יש בתוכו את התחושה, אולי יכול להיות יותר טוב, אולי יכול להיות יותר טוב, איך אני יכול לעשות יותר טוב, איך אני יכול לעשות יותר טוב. ובמשל שהבאנו, אמרנו על האדם שנמצא בבית הכלא, והוא אף פעם לא באמת מרוצה במה שהוא עושה שם. למה? כי בתוך תוכו הוא יודע שפעם הוא היה מלך, בתוך תוכו הוא תמיד אומר, אולי יש אפשרות לצאת מכאן, ולכן האדם אף פעם לא מרוצה כשהוא נמצא בתוך בית כלא. והרעיון הוא שזאת הסיבה בעצם, זאת הסיבה שבגללה אף אחד בעולם, אף פעם הוא לא מאושר בשלמות. כי האדם בתוך תוכו תמיד יודע, בתת מודע של האדם, הוא תמיד יודע שיש איזה דבר כלשהו, שאם אני אשיג אותו, אני אהיה מאושר בשלמות. ועכשיו, מה בעצם קורה? מה קורה כאן? ואז מישהו בא לבית הכלא ואומר לבן אדם, אתה יודע, פעם היית מלך, אתה לא חייב להישאר כאן בבית הכלא. ומה בנמשל שלנו? בנמשל שלנו בעצם באים לבן אדם, אומרים לו, תקשיב, למרות שאתה כל כולך נמצא באיזה עבודה ובאיזה מחשבות ואתה רודף אחרי הזנב של עצמך, תדע לך, אתה לא חייב להישאר כאן כמו עבד. יש לך אפשרות לחזור להיות מלך. יש מקום שבו הכל טוב. אתה לא חייב כל הזמן להיות בתודעה של זה טוב, זה רע, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה. אכלו לי, שתו לי, טוב לי, רע לי. אתה יכול להיות בתודעה שבה הכל טוב. אתה יכול להיות בתודעה של הכל אחד. ואז כשאומרים את זה לאדם, אז יש אצל האדם פה רגש שלא, שהוא לא סגור על עצמו. מה קורה? מצד אחד, האדם אומר, אוקיי, יש פה איזה רעיון מאוד יפה, אולי באמת אני יכול להרגיש טוב, בשלמות. אבל מצד שני, האדם אומר, כן, אבל אם עכשיו אני אנסה לצאת מהבית כלא, עוד יכול להיות שיתפסו אותי, יכול להיות שאני אגלה שאין דרך, יכול להיות שאני אגדיל את התסכול של עצמי, יכול להיות הרבה דברים. ובעצם מה הנמשל? הנמשל הוא פשוט. כשבאים לאדם אומרים לו, תקשיב, זה שאתה אומר זה טוב וזה רע, זה שיש בעולם שלך דברים רעים, זה שאתה רוצה יותר טוב, זה שאתה מפחד שיהיה פחות טוב, זה לא מחויב המציאות. אתה יכול להיות בעולם שבו יהיה לך רק טוב, אתה יכול להיות בעולם שבו לא תרצה להרגיש יותר טוב, כי אתה תמיד תרגיש טוב, אתה יכול להיות בעולם שבו לא תפחד להרגיש פחות טוב, כי אתה תמיד תרגיש טוב. הבן אדם, זה נשמע לו דבר מדהים, זה להיות מלך. אבל אדם אומר, רגע, ואולי אין סיכוי לעשות את הדבר הזה, כי הרעיון הוא שהאדם צריך לבחור. ולפני שאני אגיד מה האדם צריך לבחור, אני אוסיף שמצד האמת לא צריך לבחור. זאת אומרת, כי מצד האמת השלמות היא, זה לא להיות מלך, כי גם המלך משעמם לו. אם המלך כל יום יהיה רק מלך ולא עושה שום דבר, גם זה ישעמם. השלמות זה שהמלך הוא גם עבד, שהוא גם עובד, גם עושה דברים, אבל הוא גם מלך. הוא גם יודע שהוא מלך ושהוא בוחר מה לעשות. בדיוק כמו משחק. אתה משחק במשחק, אתה נהנה במשחק, אבל אתה גם בוחר לשחק במשחק, ואתה גם משחק במשחק. זאת אומרת, אתה גם כפוף לכללי המשחק. זאת אומרת, תוך כדי שאתה במשחק, אתה כפוף לכללי המשחק, אבל אף על פי כן, אתה זה שבוחר לשחק במשחק. אתה זה שממציא את המשחק, אתה זה שבוחר לשתף במשחק, ואתה זה שבוחר להיות כפוף לכללי המשחק. זה נקרא עבד ומלך בו זמנית. השלמות זה לא לחשוב שהכל טוב, כי הכל טוב, אוקיי, נחמד מאוד, הכל טוב, בסדר, אבל יש דבר יותר גדול מזה. אם אתה גם יכול ליהנות מהחיים, גם יכול להגיד זה טוב וזה רע, ואף על פי כן לדעת שהכל טוב באותו מידה, זאת השלמות. אבל זה כבר נקרא דבר מפוחו, שאדם יכול גם להיות בנפרדות, שבו את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה, זאת המטרה שלי, אני אשיג אותה מה לעשות, איך לעשות, וגם בו זמנית לדעת שהכל טוב, כאילו לא קיים שום דבר. והדבר הזה הוא דבר מפוחו, וזאת השלמות. אבל עד שהאדם מגיע לשלמות הזאת, לפני כן האדם צריך לבחור. מה זאת אומרת לבחור? כי אדם צריך להחליט, מה אני מעדיף יותר? אני מעדיף יותר להמשיך לסבול ולהגיד זה טוב וזה רע, ויום אחד להרגיש טוב, ויום אחד להרגיש רע, ויום אחד להרגיש טוב, ויום אחד להרגיש רע. כי אמרנו, אם האדם תמיד היה מרגיש רע, גם אז הוא היה מאושר. לא יצויר שבן אדם ירגיש מקסימום רע,
בכל רגע ורגע הוא יהיה מאושר על האדמות, כי הוא אף פעם לא ירצה להרגיש יותר טוב, הוא אף פעם לא יפחד להרגיש רע, אז הוא גם כן מאושר, בדיוק כמו אדם שתמיד מרגיש טוב. אדם שתמיד מרגיש טוב, בשלמות מוחלטת, הוא אף פעם לא רוצה להרגיש יותר טוב כי הוא בשלמות, הוא אף פעם לא רוצה להרגיש פחות טוב, כי מבחינתו בכל מקרה הכל טוב. אותו דבר לגבי רע, בן אדם שירגיש תמיד רע בשלמות, הוא אף פעם לא ירצה להרגיש יותר טוב, כי אין יותר טוב, כי הוא בכל מקרה על כל דבר מרגיש רע, והוא אף פעם לא ירצה להרגיש פחות, והוא אף פעם לא יפחד להרגיש פחות טוב, כי בכל מקרה הוא תמיד מרגיש את המקסימום של הרע. ושניהם בכל מקרה מגיעים לאותו נקודה, והראינו שברגע שמסבירים לאדם את התפיסת מציאות של האחדות, האדם חווה סוג של פחד. למה פחד? כי האדם בעצם צריך להשתחרר מהדמיונות שלו. מה זאת אומרת להשתחרר מהדמיונות?